בארץ ישראל קם העם היהודי, באו צבא דמותו. בפלסטין קם העם הפלסטיני, באו צבא דמותו. לפני 63 שנים, ביום שישי, הוקרא במקום זה הכרזת העצמאות של ישראל. דוד בן גוריון שהקים את המדינה, חזר והזהיר שישראל תוכל להתקיים רק על החיבור בין כוחה וצדקתה. בן גוריון הבין את הקשר העמוק בין כוח לצדק. כיום, כיבוש של 43 שנה והתנחלויות המבוססות על גזל טורפים יום יום הן את כוחנו והן את צדקתנו. מדינת לאום דמוקרטית יהודית ומדינת לאום דמוקרטית ערבית, זו זכותם הטבעית של העמים היהודים הפלסטיני כמו שקבע ההכרזה. הרוב חושב אחרת, שהם יבחרו, שהם יהיו הרוב, יחליטו מה שהם עושים. אבל הם לא יהיו הרוב. מי שם אותם לעשות את ההכרזה? באנו הנה היום, בחג הפסח, למקום הזה לבטא את המחויבות של אזרחים ישראלים רבים בחג החירות שלנו. לא לפסוח על חירות העם הפלסטיני השכן. חנה מרון, את בושה. את עבריינית, חנה מרון. אין לנו כבוד אלייך. נגמר. את בושה, את עבריינית. המחבל לקח לך את הרגל, חבל שלא לקח לך שתי רגליים. סופו המלא של הכיבוש הוא תנאי יסודי לשחרור שני העמים. לקיומה של הכרזת העצמאות הישראלית ולעצמאותה של מדינת ישראל. אני חתומה פה. אני חושבת שזה מה שצריך לעשות. אני לא מחפשת כבוד, אני מחפשת צדק ושלום. מה עם התינוקות מתמר? מה עם הקסאמים? מה עם הגראדים? אתם הורסים את המדינה! ישראל, פלסטין, שתי מדינות לשני עמים! ישראל, פלסטין, שתי מדינות לשני עמים! מלחמת אזרחים ואתם הערבים יהרגו אתכם ראשונים! עשרות שנים אנחנו עומדים כך בכיכרות, אין סיבה מיוחדת דווקא להפגנה הזו. זו הפגנה אחת ארוכה שנמשכת כבר משנת 67. הפגנה להציל אותנו מהכיבוש ומההשחתה האיומה שהוא גורם לנו ומתגבר עלינו מיום ליום. ממשלת ישראל היא ממשלה המתמחה באסטרטגיה של הפחדת הציבור לצורך סיכול ממוקד של כל יוזמת שלום. אנו החתומים מטה קוראים לכל אדם שוחר שלום וחופש ולכל האומות לברך על הכרזת העצמאות הפלסטינית, לתת יד ולפעול כדי לעודד את אזרחי שתי המדינות לקיים ביניהם שלום על בסיס גבולות 67 והסדרים המוסכמים ביניהם. סוף הכיבוש הוא חיבוק של מדינה פלסטינאית דמוקרטית, הוא ערובה לשחרור שני העמים מהחיבוק הפטלי הזה. רבותיי, שמי משראוי אחמד, אני פלסטינאי מיפו, מבקש להודות לכל מי שהגיע לכאן והשתתף בטקס החשוב הזה, טקס שיהיה לו הרבה חשיבות בעתיד. תודה רבה בשם העם הפלסטינאי. תודה רבה.